שלום לכולם, אנחנו בעיר חולון, אוטוטו מתחילים סיור שטח, שהמסגרת שלו זה התחדשות עירונית, כבר מתחילים. נדלן עושים ברגליים, כאילו שיוצאים ורואים ומסתכלים והכל ברגליים, זה הבסיס הכי טוב. כאילו לראות את מה שלמדנו, לראות את זה בעיניים, בוא נגיד ככה. נורא נהנית להיות בשטח ולהריח ולחוש ולראות את הדברים בלייב, לא רק בשיעור ולשמוע, אלא ממש מעשי, זה נורא נורא מעניין. הבניין הזה, שהיום דירה פה עולה 1.8, היא לא תהיה 1.8 עוד כמה שנים, כי אם מוכרים פה ב-3.7-4 מיליון שקל, זה בדיוק מה שיקרה לי. פסגות היא מכללה מוכרת, יש לה שם. רציתי בעצם להיכנס לעולם של הנדלן ולא יודעת איפה להתחיל, וראיתי את זה כנקודת התחלה טובה. הרגשתי שכבר למדתי דברים חדשים שיכולים לקחת אותי קדימה בעולם של הנדלן. כן, בונה לי את הראש לעתיד, שאם ייכנס סכום כסף מסוים, שאני אדע מה לעשות עם הכסף. המושגים שאני מקבלת פה, זה נותן לי ביטחון. אני משקיע בנדלן, בזכות יובל בין היתר. למדתי לקרוא את המפה, למדתי לקרוא את הפסיקים הקטנים, כמו הקווים המקופקבים שיש בתסריטים, כמו לדעת איך לבחון מה מצבו של המבנה, מסוכן, לא מסוכן. וזה כלים וידע ששווה המון המון כסף. ממליץ בחום.